שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין טחינה, חומוס וסיניה. טחינה, המצרכים הם: אני משתמשת בטחינה גולמית 100% סומסום, העברתי לכוס מדידה, פטרוזיליה קצוצה, אני אוהבת כוסברה, 2-3 שיני שום, מיץ מלימון אחד סחוט, מלח לפי הטעם ומים קרים. אפשר להוסיף מעט פלפל לבן. אופן ההכנה: אני שמה כוס טחינה גולמית בבלנדר, מוסיפה את השום, את הלימון ומתחילה עם 3/4 כוס מים קרים. מוסיפה את המלח והפטרוזיליה ומערבלת דקה וחצי. אני בודקת את המרקם. אם צריך, אני מוסיפה עוד קצת מים קרים. אני תואמת, ואם צריך, אני מוסיפה מלח, שום או לימון. אני אוהבת טעמים חזקים. והטחינה שלי מוכנה. שימו לב למרקם. הטחינה מתקשה מעט במקרר. חומוס. המצרכים הם: מים קרים, מלח לפי הטעם, מעט כמון, מיץ לימון, שמן זית, מים של השיפקה, הפלפל החריף, גרגירי חומוס ומעט טחינה. אופן ההכנה: אני שמה במים בסיר על הגז את גרגירי החומוס, מביאה לרתיחה ומבשלת עד שהם מתרככים מעט. אני מוסיפה את גרגירי החומוס למעבד מזון עם כרבע כוס טחינה וטוחנת. אני מוסיפה מעט ממי השיפקה, מעט שמן זית, מעט מיץ לימון, את המלח והכמון, וטוחן את הכל ביחד. שימו לב למרקם. מעבירה לקערה עוטפת בניילון נצמד או לקופסה אטומה ומכניסה למקרר לפחות כשעה.
סיניה עם חומוס, טחינה, פול, בשר ואגוזים טחונים. המצרכים הם פול, טחינה, חומוס, שמן זית, בשר טחון, אגוזים טחונים, כוסברה קצוצה, חצי כפית קורקום, חצי כפית פפריקה, רבע כפית מלח, רבע כפית פלפל שחור, רבע כפית הל ורבע כפית אגוז מוסקת, 6 שיני שום קצוצים, חצי בצל קצוץ, שמן לטיגון וכף חומץ. אופן ההכנה: אני מטגנת את הבשר במעט שמן ומוסיפה את הכף חומץ. אם הצטברו הרבה נוזלים, אפשר לסנן ולהחזיר את הבשר למחבת ולהמשיך לטגן. אני מוסיפה את השום והבצל ומערבבת. אני מוסיפה את המלח, פלפל שחור, הל ואגוז מוסקת ומערבבת. אני מוסיפה את הקורקום והפפריקה ומערבבת. אני מוסיפה את הכוסברה ומעט שמן זית וממשיכה לטגן. אני מוסיפה את האגוזים הטחונים, מערבבת ומטגנת עוד כדקה-שתיים. לשים חומוס בצלחת, מעל החומוס את הטחינה, מעל הטחינה את הבשר, מעל הבשר את הפול, ולפזר מעל שמן זית. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.